אז שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי. מה זה, זנף? אלוהים אדירים. ג'ורג'יה. עם ג'ורג'יה, למסר האסטרולוגי השבועי שבין השלישי לעשירי למרץ 2018. שבוע קצת רגיש עומד לפנינו. שבוע שבו אנחנו... אני רק אתן את המצלמה שנייה שתוכלו לראות אולי. ג'ורג'יה פה? לא, אתם לא יכולים לראות. ג'ורג'יה יושבת פה לרגליי. תפסה למקום נוח. בכל מקרה. השבוע שהוא קצת רגיש, שבוע ש... יכול להיות קצת בעייתי מבחינת מערכות יחסים. מאוד חשוב שבשבוע הזה, במיוחד במערכות יחסים האינטימיות, אנחנו ככה, היה לנו בילדאפ. עם המרס במרובה לוונוס, שכבר עורר להט לטוב ולרע בתוך מערכות יחסים, ואני מקבל הרבה ריקושטים מלקוחות ומחברים שעוברים כל מיני דברים בתוך מערכות היחסים שלהם כרגע. יש הרבה שאלות של שעולות על הפרק. ג'ורג'ה, לא לפרק לי את הכיסא, בסדר? הופה, זנב. יש הרבה שאלות שאלות לגבי מערכות יחסים, האם אנחנו צריכים להמשיך עם מערכת היחסים הזאת, האם יש דברים שצריכים להשתנות, יש רצונות פתאום לאינדיבידואליות ועצמאות והיפרדות שעולים על הפרק, גם לא מעט אגרסיות. השבוע אנחנו יכולים להיות מאוד פגיעים בחלק הזה. יש אסטרולוג בשם חיים, אני לא זוכר את שם משפחתו, שככה כותב לי הרבה בתגובות, והוא אמר ש... הוא נתן ניתוח מעולה ביוטיוב שלי בשבוע שעבר, הוא אמר, באחת התגובות הוא אמר, הייתה התגברות מאוד גדולה של הקורבנות, של הקורבן. ובשמיים. והוא מאוד צודק, עם כל הדגים האלה, יש לו מעט הקרבה ויש לו מעט קורבנות שיכולה להתבטא גם במובנים חיוביים, רוחניים. כלומר, אני עושה משהו אלטרואיסטי ונותן מעצמי למען מטרה גדולה ונעלה ממני, רחבה ממני, בלי לבקש שום דבר חזרה. ויכולה להיות גם קורבנית במובן הכי נוראי של המילה, שבו אני בעצם לא דואג לאינטרסים שלי, לרצונות שלי, לצרכים שלי, ונותן לאנשים לדרוך עליי, נותן לאנשים לרמוס את המהות שלי, את הזהות שלי, או לפגוע בי. והרגישות לפגיעה מאוד מאוד עלתה גם, כן. ג'ורג'ה מתפנקת פה למטה, אתם לא מאמינים. אבל הוצאת... מה קרה לך בעין, מאמי? להוציא את המצלמה מהחצובה זה קצת בעיה בשביל להראות לכם. טוב, אז ככה. יום שבת, השלישי לחודש, אני מזכיר שלאורך כל השבוע מרס צמוד עדיין לווסטה, זה זמן שבו אנחנו צריכים להיות נאמנים לדברים החשובים לנו מכל, הקדושים עבורנו בחיים, אלה שמחיים אותנו, אלה ש... מלבים את האש הפנימית שלנו, להיות נאמנים אליהם כמו קנאים דתיים בזמן הזה. לא להתייאש, לא לזגזג, לא לתת ללהבה להתעמם בזמן הזה, זה חשוב, לפחות עד ה-10 במרץ. ובשבת ספציפית, הירח יהיה במרובה לשבתאי, זמן שבו אנחנו יותר שופטים באופן טבעי, וקצת פחות בטוחים בעצמנו באופן טבעי, וצריך לשים לב לא להיות שופטים מדי. ביום ראשון, הרביעי לחודש, יש לנו צמידות מאוד מיוחדת בין שלושה כוכבים. ונוס, שאחראית על הסיפוק שלנו, אחראית על מערכות היחסים שלנו, אחראית על הכבוד העצמי שאנחנו רוכשים לעצמנו, על כסף גם כן. מרקורי, שאחראי על המחשבות ועל המילים שלנו, על איך שאנחנו מתבטאים ומתקשרים. וחירון, שמדבר על הפצע שלנו, הפצע הרגשי שלנו, זה שאנחנו מכירים כבר טוב טוב ומתמודדים איתו כבר הרבה שנים. הם שלושתם נפגשים בשמיים, ולכן זה זמן שיכול להיות מצד אחד הזמן הכי מצוין, הכי תרפיוטי, לדבר על דברים במערכות יחסים. וכמובן שאני מדבר על מערכות יחסים, אני מדבר קודם כל על מערכת יחסים האינטימית שלכם, אבל באופן כללי, על מערכות יחסים, חברויות, בעבודה, משפחה. זה זמן שבו אפשר לתקשר דברים כואבים. זה זמן שבו אפשר לדבר על פצעים ולעזור לתהליך הריפוי.
בצד הפחות חיובי של זה, זה גם זמן שאם אנחנו לא נזהרים עם איך שאנחנו מדברים ואיך שאנחנו מתקשרים בתוך מערכות יחסים, אנחנו עלולים ליצור פצע חדש, פגיעה חדשה במי שמולנו או בעצמנו. ולכן יש להבין שזה זמן רגיש, זה זמן שמתוך הרגישות שלו, הרגישות שלו נובעת מתוך זה שאנחנו קרובים אל הכאב, נוגעים בנושאים האלה, ויש לנו עכשיו את האפשרות או להיות גדולים ולרפא אותם כדי להרגיש הקלה לאורך הדרך, או ליצור לעצמנו צלקת חדשה. והרבה פעמים הבחירה היא בידינו, גם אם הצד שמולנו לא מודע, גם אם הצד שמולנו בוחר בבחירה הלא נכונה, יש לנו עדיין את הזכות לקחת עצמנו ולהזיז את עצמנו מהסיטואציה הפוגענית הזאת. אז יש לנו את הצמידות המשולשת הזאת, אנחנו מרגישים אותה לכל אורך השבוע. נפטון גם נצמד באותו יום אל השמש, מגביר את הרגישות, מגביר גם את האינטואיטיביות, מגביר גם את החמלה והאמפתיה, מגביר גם את הצורך שלנו פשוט להיות פסיביים ולהתמסר לעולם, להתאחד עם העולם, ללכת אל הטבע, ללכת אל האומנות, ללכת אל המדיטציה, ללכת אל הרוחניות, קצת להתנתק מהמרוץ. יש המון הרגשה כזאת כרגע בשמיים. אבל אנחנו גם סופר רגישים, דברים יכולים להציף אותנו בשנייה, אנחנו יכולים לראות סרט של וולט דיסני ולהתחיל לבכות, אנחנו יכולים לראות תינוק חמוד בפייסבוק ולהתחיל לבכות. מישהו יכול להגיד לנו מילה או לא במקום, ואנחנו יכולים להרגיש מזועזעים לחלוטין. אז לשים לב לזה, דווקא בגלל העניין שדיברתי עליו קודם במערכות יחסים, באותו יום, יום ראשון, הערך גם מרובה לפלוטו, אז בכלל, לא להיות דרמטיים, ו... אפשר לקחת את העוצמה הרגשית הזאת ולתעל אותה, אבל גם כשמתעלים אותה החוצה ולוקחים את האנרגיה הזאת ורוכבים על הגל הזה, משתמשים בו למען משהו שהוא רגשי, יצרי, קריאטיבי, טרנספורמטיבי במהות שלו, עדיין לא להיות טוטליים ואובססיביים לגבי הרעיונות שלנו, לא ברביעי בכל מקרה. בחמישי לחודש, יום שני, הירח מול אורנוס, אבל בשישית למאדים, סליחה, יום מאוד אנרגטי, יום שאפשר לקחת דברים קדימה, יום שאין לנו הרבה סבלנות בו, ואנחנו צריכים לשים לב לא לצאת על אנשים, אבל הוא מאוד טוב לעבודה יחד עם קבוצות, לתהליכים שיכולים ללכת קדימה בעזרת אנשים אחרים. צריך לשים לב ולהיות מודע ביום הזה לאיך אני מתפקד בתוך הקבוצה. בשישי לחודש, יום שלישי, מרקורי נכנס למזל תלה. כיוון שהוא צמוד לוונוס, וונוס תכנס למזל תלה מיד אחריו. ואלה מתחילים בעצם כוכבים, זה הסנוניות שמתחילות כוכבים, ואני אראה לכם את זה קצת על המסך פה לידי. בעצם כוכבים מתחילים לצאת מדגים ולהיכנס לטלה, וזה ייצור אצלנו הרבה יותר תנועה קדימה, הרבה יותר אסרטיביות, הרבה יותר אמנותיות ויצריות גם כן. אנחנו יוצאים קצת מהפסיביות לתוך פעולה, וזה טוב. וכשמרקורי נכנס לטלה יחד עם ונוס, אנחנו צריכים עוד יותר לשים לב מבחינת המאווים והרצונות שלנו והאימפולסים שלנו, הן מבחינת מערכות יחסים, הן מבחינת סיפוק, והן מבחינת איך שאנחנו מדברים ומה שאנחנו מוצאים מהפה שלנו, כי אנחנו יכולים להיות קצת יותר מדי ילדותיים, לרצות דברים עכשיו, לרצות אותם מיד, ולהיות יותר מדי אימפולסיביים לטובתנו. הירח בשישי לחודש יהיה במשולש לשמש, במשולש לנפטון, ובשישית לשבתאי. זה יום מצוין מבחינת עבודה, זה יום מצוין מבחינת... הרבה פעמים הרמוניה בין אנשים, והרמוניה בין גברים ונשים, והרמוניה בתוך עצמנו, בין הצדדים הגבריים והנשיים בתוכנו. זה מתחיל לנו כמה ימים שהם די מקסימים אנרגטית, סליחה. כי גם בשביעי לחודש, יום רביעי, ונוס, אמרנו, נכנסת לתלה, אבל יופיטר והירח מתחברים. זה תמיד יכול להיות זמן מצוין. זה רק דבר אחד, הירח ויופיטר נמצאים במזל הקרב, ולכן תיזהרו לו להיות אינטנסיביים או דרמטיים מדי ביום הזה. זה יכול להגביר מאוד את הדרמה, לא להיות פלוטוניים מדי, לא להיות וולקניים מדי, לא להיות הרי געש קטנים. אבל אם אנחנו
שמים לב לזה, זה יום מצוין לאירוח, זה יום מצוין ליחסים אינטימיים, זה יום מצוין לחשיבה פסיכולוגית עמוקה שככה מוציאה דברים מן החושך אל האור. זה יום מצוין להרחיב בו את הידע, את הדעת ואת האופקים, ולהתמסר בו למשהו אידיאולוגי, משהו רוחני, לאיזשהו... לנצל את הערב הזה, ולנצל אותו כי גם לאורך כל הלילה של רביעי עד חמישי יש אספקטים ממש מקסימים בשמיים, כאשר ממש לפנות בוקר יש משולש גדול בשמיים בין ונוס מרקורי הירח וסרס הלואי דמטר אם האדמה. זה זמן שיכול להיות מאוד מזין רגשית, נפשית, רוחנית, ולכן אם אתם חשבתם אולי לקחת איזשהו חופש השבוע או לארח השבוע או לעשות משהו נחמד השבוע, אלה ימים באמת מצוינים לעשות זה. ביום שישי יופיטר ייכנס לנסיגה עד אמצע חודש יולי, אם אני לא טועה, יוני או יולי, אני תכף אסתכל על זה, אני כבר אגיד לכם. בואו נראה, הוא יהיה, סליחה שזה לוקח לי זמן, כן, עד אמצע יולי. יופיטר צדק יהיה בנסיגה. יופיטר קשור לאידיאולוגיות שלנו, לאמונות שלנו, להתפתחות ולהתרחבות שלנו. הוא נמצא במזל הקרב שמדבר הרבה על התפתחויות פסיכולוגיות, הרבה על דברים שנמצאים מתחת לפני השטח, הרבה על התפתחות באינטליגנציה הרגשית שלנו כבני אדם, כאומה, כאנושות. ובאופן אינדיבידואלי, כשכוכב נכנס לרטרו, וגם באופן כללי, אנחנו יכולים לראות את כל התכנים של הכוכב הזה מזווית ראייה אחרת, זווית ראייה שונה. ולכן אנחנו יכולים לצפות גם כן שיהיה לנו סימני שאלה בדרך שלנו, באמונות שלנו, בהתרחבות שלנו קדימה. יכולים להיות שינויים גם לגבי המנח הפסיכולוגי שלנו, מה אנחנו חושבים על עצמנו, על החיים שלנו, איך אנחנו מטפלים בעצמנו. המיניות שלנו יכולה לחוות שינויים וקצת אנחנו יכולים לחפש דרכים שונות או ליהנות מיחסים שונים בזמן הזה, וגם יכולים להיות לנו עניינים עם לימודים ועם חול שהם קצת שונים ואחרים מאיך שאנחנו בדרך כלל רגילים להתנהל מול שני הנושאים האלה בזמן הזה. באופן כללי יש לנו כרגע את האופציה עד אמצע יולי לשים סימן שאלה על כל מה שאנחנו מאמינים בו, ולשים סימן שאלה על האמונות שמנחות את דרכנו, ולבדוק, לבדוק באמת האם הן עובדות, ולהרשות לעצמנו להיות יותר אובייקטיביים לגבי מה שאנחנו מאמינים בו. צריך להיזהר פה לא לחשוב שכל מה שחשבנו עד עכשיו הוא טעות, אלא פשוט להביא את המטוטלת הזאת של האידיאולוגיה שלנו שכל הזמן מתפתחת. אנחנו רואים כל הזמן הרעיונות שלנו גדלים ומתפתחים ומעמיקים. אז לא לפסול את כל הישן על פני החדש, אלא פשוט לעשות איזשהו תהליך של התרחבות, שבעצם נקודת מבט נוספת מספקת לנו ראייה של נקודות עיוורות שלא ראינו קודם לכן, זה לאו דווקא פוסל. וגם הירח יהיה במרובע לנפטון ולשמש ביום שישי, זה כבר יום רגיש, יום שאנחנו צריכים להיזהר בו לא להיפגע, ולא לפגוע גם כן. ובשבת, העשירי לחודש, מרס והירח נפגשים, יום מאוד אנרגטי, יום שצריך להיזהר בו קצת מהאגרסיות שלנו ומהאימפולסיביות שלנו. הירח גם יהיה במרובה לחירון ובמרובה לוונוס ומרקורי שכולם צמודים בשמיים. אז גם שבת הוא יום רגיש ואנחנו צריכים במיוחד להיזהר במערכות יחסים, גם עם הילדים שלנו, גם עם אנשים בתוך המשפחה המורחבת. שים לב לזה ביום שבת. אבל בסך הכל, זמן, כפי שאמרתי, שהוא מצוין לדבר על דברים ולרפות דברים, אם אנחנו מתייחסים אל האנשים ואל עצמנו בכבוד, ראוי ובכנות. זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם על השבוע. אני רוצה מאוד להודות לכם שאתם משתפים את הסרטונים האלה, כי פייסבוק לא מתיר לי לשתף אותם. אני צריך לשלם על זה המון כסף. וגם על התגובות שלכם שחושפים את הסרטונים האלה ליותר אנשים. כמובן, הלייקים שלכם. כל שאלה אסטרולוגית לייעוצים אישיים, לשיעורים פרטיים, וכמובן לימודים אסטרולוגיים בקורסים, גם דרך המחשב, גם דרך הטלפון, גם בכיתות פרונטליות. אתם מאוד מוזמנים לפנות אליי. שיהיה לנו שבוע מצוין ממני ומג'ורג'יה המתפנקת פה. כל טוב ותודה רבה. להתראות.